הלו? שלום לכם, אני הגעתי מלילה, גילו, אני התרנגול. הנה המכוער הזה. אני אני הקריפר שעשה עכשיו שינוי ראשים עם התרנגול. גם שינוי מין. עכשיו בשביל יש. אנחנו במשחק סקאי ג'יינט בשער הדהייב. מכיר, מטלטל. לי יש את הטקסטורה הכי יפה בארץ. הוא עליך, עליך, כל חתול יש משהו. לא מצחיק. אני יודע. איך אתה נפתח חתול? חתול, אמרתי חתול. אני מפחד מחתולים. אתה חתול? כן. אתה סתם היית חתול ולא ידעתי. אני חתול. אתה מטומטם, אתה לא לוקח את נו, עושה מיהו. אתה לא לוקח את הדיימונד. עושה מיהו. אמא שלך תעשה מיהו. למה אתה לא לוקח את הדיימונד? יש פה מלא. מי שלא מכיר את המשחק, אם נפולים, אז כל הדברים נשמרים. צריך קסדת דיימונד? ליאב? אתה חי? אתה בחיים? לא, אני לא. יופי, הוא לא בחיים. יאללה, שערים נפתחו, אפשר להתחיל. יאללה, תזמר האמצע. חכה. שמור על הג'יינט. לא צריכים קודם כל ללכת להביא דברים. ולשמור על הג'יינט. יאללה. איזה חרב יש לך? אבן. יש לי בשבילך דיימונד. תביא. צריך קסדת דיימונד? כן. לא. יופי, אתה כן צריך. איפה אתה? שנייה. בוא. שנייה, אני קונה פיקקס דיימונד. יש לי בשבילך. כבר קניתי. במשחק הזה, מתי שאתה חוצב את הגולד, יכול לצאת לך גם דברים, וגם זה מביא, יכול לצאת קריפר, רואים? זה נאפל. שווה לקחת את הסיפור. כן. הקריפר, כמו שרואים, לא כל כך מזיז. צריך להתרוקן. שנייה. האמצע? והגולד הזה למשל, הוא לא מביא, הוא מביא רק כאילו... מה? על האמצע מהר. מה זה היה? ליאב, משהו משך אותי לאדמה. מה אנחנו? אנחנו ירוקים, בוא נראה. הייתי פה. ורודי. הוא אצלנו. אני יודע, גם אני אצלנו, גם אני. יש לו ארמור יותר טוב, אבל הוא הרג אותי. אל תיגע. בוא נראה, נראה לי הם באו מפה. כן, ידעתי, הנה הם בנו. יאללה, אז בוא נלך להחזיר להם ליאב. ליאב בחרב? תביא לי חרב. כך. נו בוא, איפה אתה? פתח, הוא יד יותר. אז תלך לצד ימין. נו מהר. כן, הנה אני, בוא מהר. זרקתי לך פה. רגע, מי שחושב כמוני עכשיו, אני אגיד לי. מי שחושב כמוני שזה לא פייר שזה שהדברים... אה! בוא. הפלתי. יאללה, בוא אליהם. מפרקים אותם. לא שואל לו כלום. אני הולך להרוג את הג'יינט. אין לי גם הרבה חיים, אז... ליאב, אין לי הרבה חיים. אז אני צריך שאם אני מת, שתחפה עליי. עוד קפיצה אחת של הג'יינט, אני מת.
עוד אחת, יואו. אני מת. לא הרגו אותי. הרבצתי לשתיהם. טוב. יאללה, בוא אליהם שוב, נגמור אותם. באתי לך עוד פעם על הזוהים. כן, תשמור. אני בא איתך. כן, אינצ'נטי טייבל. אחרי זה אני ארוקן את האינבנטורי. שמור, ליאב, על שתיהם. שתיהם. איזה נובים. ליאב, מה אנחנו? ירוקים? אחרי זה הולכים לגולד. יש לך למעלה. הורגים. לא, אל תיקח את הקיל. יש שני נקודות. כן, אינצ'נטי טייבל. טוב, יש לנו הרבה כסף. קנה קשת וחצים. טוב, שנייה אני קונה קשת וחצים. אוקיי, סטוק חצים, סבבה. יאללה, בוא. נראה לי. מה? כן, זה רק אנחנו והכחולים. תחזור לאיש שלנו. בוא לאמצע. אני באיש שלנו שומר. מי שלא יכולים. כן. זה מצד שמאל שלנו. כן, סבבה, לך אליהם, אני בא... לא, הם מהעולם שלנו. תקשיב אליי. הם באים אלינו? אהבו אותי. הם באים אלינו? תבדוק. לא יודע, אני מת. נכון, תבדוק. כן. מה? איפה החרב שלי? אוקיי, זה היה מוזר. לא, לך גם לך. אני בא. אוף! מפה! אוף אחורה. לא. בוא, מה אתה יורה עם קשת? אתה יודע שגם לי יש. אוף מפה. לא! מה? אני בא. הייתי על אחד מהם, נו מה? מה יש לך? היית צריך ללכת על זה הלכתי על זה שירה על שלנו. אוקיי, סיבוב שני. נעשה משחק אחר. לא, גילור, יש לך כזה כסף? זה כסף? מה זה? משהו חדש. תחץ על הדף. ואז תחץ על החץ. אוקיי, ליאב, נמאס לי. אני מתאבד. דדי, אני בא איתך. אני ביקום מקביל? חרב דיימונד, נייס. אוקיי. זה טוב שיש לכם פיקקס דיימונד על ההתחלה. לא. הרדסטון הוא מעלה לכם כאילו את הלבבות, הנה תראו. או מוריד. או מוריד לכם וזה לכל המשחק עד ש... תסתכלו. הנה רואים זה העלה לי פה עוד לב. כן. אל תשבור את זה. עכשיו ככה יש לי לב אחד נוסף לכל המשחק. שאני מה? כל המשחק, אפילו אם... יש! שיקוי לעלות חיים, ייי! בואי, כמה כסף יש לי. צריך לצד כמה יש לך? כן, תביא. כמה כסף יש לך? כמה טוב. 838. גורק אביש אני תמיד לוקח.
חכה, חכה. אני רק מסתדר פה שנייה. יאללה. חכה, אז צריך בלוקים. צריך בלוקים, לא? אני לוקח את כל מה שקיבלת, שזה לא הרבה בכלל. זוז, זה גנב. קח את זה. לא קח, תשמור שיש לך דני. מה זה? יש לי 2. תגיד לו, מה יותר עבור? אני הולך להביא. אני אנסה להביא איכשהו. כן? אוקיי, היה עכשיו לג מטורף. חיצים! סצור בלוקים. סוף בלוקים במקום המיתים יותר. מטונף. לקחתי את האצ'רנטד. הילד הזה בא, לאן הוא? אבל יש לי חרם כל כך נוח לי. ליה ואלינו? קצת שאנחנו בנינו לה. אבל הוא בא אלינו? ניסה לבוא, אבל הרגתי. אה. אני עוד מעט ארוקן את עצמי, אני מנסה למצוא בלוקים. לא מצליח. אני אצלם תהרוג אותם. מה אתה עושה? אתה נגדם, לא? איזה מטומטם אני. לא, אני אצל התחומים. איזה מפגר אני. איזה מפגרים יצאנו, ליאב. יכולנו פשוט לקנות בלוקים. לא! איזה נוב. איזה נוב. כאילו באמת, אני... הנה, רואים, אמרתי לכם. זה נשאר לכם לכל המשחק. העולב הנוסף הזה. טוב, ליאב, אני הולך לאלה. למי הלך? לכחולים, אוקיי. ירוקים מתו. טוב, אנחנו מנצחים את זה. שוב. לא, פעם שעברה לא ניצחנו. אני אהיה כאן בהגנה. פעמים נשארו, אתה יכולים, אני הולך לסטרימים. יאללה, מנצחים את זה, ליאב. תראה, ליאב, הוא לא שם לב, הוא פה לידי והוא לא שם לב שאני מרביץ. אז זה בטח הפסק. לא, הנה הוא עכשיו בא. הוא מתגדיל הרבה לאמצע תחוף. לא יכול, תראה מה אני עושה לכחולים. הוא עומד להרוג אותי, הוא הרג אותי. ליאב, זהר, נראה לי הוא עומד לבוא אלינו. תהרוג את הגרדיאן באמצע. זה מה שאני עושה. אני בינתיים אקנה לי קשת וחצים ויהרוג להם את הג'יינט. לא מגפיים, מי ביקש מגפיים? יש לי כבר. יש לו 58 חיים, 50. 44. 35. 20. 12. 6. ליאב, הכחולים באים אלינו, הצילו. הוא פול דיימונד בחושב, הוא הפיל אותי. יש לו חרב עם נוקבק נראה לי. ליאב,
הוא בא אלינו, מהר לך הביתה. הייתי בו, הפלתי אותו. טוב, טוב, יאללה, לך אליהם, בוא, אני ואתה. לא, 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 אני הולך לזה. אז אני הולך אליהם. הנה, כן, כן, צודק. אין להם חיים. הורדתי להם את הכל. אני גם הורדתי להם. כן, כן. לא, אני יורה להם לג'יינט, ליאב, אני צריך שתחפה עליי. תזהר. אחד בא לך, אחד אני הרגתי. ליאב, הצילו. באים אלינו. תעסיק אותו, תעסיק. אני מת, באים אלינו. שעבור, מה אכפת לי, נצטרך את הקטן. אצלם מרביץ הג'וינט שלהם שהם לא חיים והרגתי. טוב, טוב, יאללה, לזה, לוורודים. והייתי גודל הכל. זהו, יאללה. אני מפול חיים. אני בא להם, אני מהאמצע, אתה מהצד. לא, גם אני מאמצע. ליאב, אתה צריך להישאר בבית. לא רוצה לקבל לריתוק. אל תרתיק אותי. זה הרגלו. הופה, מה נשמע? בואי. טוב, אני הולך הביתה. אוקיי. נו, כבר שירתי כל החיים. נו, למה זה, הם לא מתים? למה? לא. לא, צילו, אני מת. ליאב דייר. טוב, אנחנו חייבים את המשחק הזה. אני שומע את עצמי פעמיים. אוקיי, הנה, הסתדר. ליאב, תשאר בבית אתה, אני אצא עליהם. ליאב, אתה חי איתה בשיחה? כן, היה לי בלבול. הייתי מולך אצלי. אל תזוז. אני לא הרשיתי לך לזוז. הוא מתגרה בי. לא, כמעט השלמתי את הגשר. ליאב, תתכונן. ליאב, אני בא להם עכשיו מהצד. אני פשוט הולך את זה מהאמצע. לא, אבל הם עשו חומה. הגרדיאן עוד פעם באמצע. תהרוג אותו. עזור לי. אני הולך אליהם לגמור את זה מהר. אני אביא לך ביטחון. אני רוצה שאפשר למי? לגרדיאן. בסדר, יורים עליו חצי, הוא מת. לא, עם 60 חיים. תסתכל עליי. ארבע, 8. ליאב, יאללה, תכונן. אני אצלם. יאללה, בוא. לך אצלם, תעכב אותם רגע מהאמצע. גם אני אצלם, אל תדאג. לך לאמצע אתה. לך לבית. ליאב, מהר. לך לבית כבר. מה? שנייה, אמא, שנייה. אני בסרטון. שתקה רגע. חכה שנייה, ליאב. אני לא עושה סרטון, מה את לא מבינה? וואי.
אני אלך אליהם שוב, ליאב, אל תדאג. הפעם אני אירה בהם. או שאני אלך, מה עדיף? תלך. סבבה, יאללה, הם מתים. ליאב, אתה תשאר בבית. לא, גם אני פה. רודף אחרי הילדים כמו. אל תרדוף, זהו, הם מתים. בזכותי! הכל בזכותי! הכל בזכותי! זה הכל בזכותך. טוב, כאן הסתיים הסרטון שלנו. מצטערים אם אתם רוצים עוד. יאללה ביי.